נסביר ונפתור אי שוויון עם ערך מוחלט. בואו נדבר לפני זה על ערך מוחלט, לפני שאנחנו נתחיל באי שוויון. ערך מוחלט כמובן של מינוס 2 זה 2, וערך מוחלט של 2 זה 2. כלומר, כשהביטוי בתוך הערך המוחלט הוא אי שלילי, 0 או חיובי, אז אנחנו יכולים לבטל את זה. נכון? אם אנחנו יודעים שזה 2, כלומר, ביטוי בתוך ערך מוחלט הוא חיובי או שווה 0, אפשר לוותר. ואם אני יודע שהוא שלילי, אני בעצם יכול, ואני רוצה להוריד את הסימון של הערך מוחלט, אז אני יודע שבגלל שהוא שלילי, אז אני אשים אותו פה במינוס 2. מינוס. ואז מינוס, מינוס 2 זה 2. כך אני יכול לעשות גם בביטוי. אם יש לי דבר כזה, ערך מוחלט, אז אני אומר דבר כזה, רגע, אם בתחום שבו x גדול, x מינוס 2, הביטוי שבתוך הערך המוחלט גדול שווה 0, כן, אי שלילי, אני יכול להתייחס אליך כאל x מינוס 2. איפה זה קורה? איפה זה יקרה? אני לוקח את האי שוויון הזה, x מינוס 2 גדול שווה 0, זה יקרה כאשר x גדול שווה 2. אז בתחום הזה, כאשר x גדול שווה 2, אני יכול להתייחס אליך ככה. ומנגד, מהצד השני, כאשר x מינוס 2, אני יודע שהוא בתחום קטן מ-0, בתחום הזה אני יכול להתייחס לביטוי הזה, לערך המוחלט, בצורה הזו. כי אני יודע שהוא שלילי, בדיוק כמו שהדגמנו עם המינוס 2, אני מוריד את הערך מוחלט ושם פה מינוס לפניו. איפה זה יקרה? אני פותר את האי שוויון הזה בתחום x קטן מ-2. בתחום x קטן מ-2 אני אתייחס אליך ככה. בתחום x גדול שווה ל-2 אני אתייחס אליך כמו שאתה. כי זה חיובי. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי באי שוויון. אנחנו פותרים בשיטה הזו, כי ככל שיתחילו להיות לנו יותר ערכים מוחלטים באי שוויון, אז אנחנו, השיטה הזו היא תעבוד יפה מאוד. בואו נראה. יש לנו x מינוס 5, ערך מוחלט, קטן מ-3. בסדר? כשאתם פותרים אי שוויון עם ערך מוחלט, צריך להיות מרוכזים. מרוכזים כי זה מתכון להתבלבל בו חופשי. אז אני אומר דבר כזה, בוא נפריד שני מצבים. יש מצב אחד, מצב ומצב שתיים. מצב אחד, אם x מינוס 5 הוא אי שלילי גדול שווה 0. אם x מינוס 5 גדול שווה 0, אני יכול להתייחס אליך כמו שאתה, x מינוס 5, כי זה חיובי, הוא שווה 0. אז אני אתייחס אליך ככה. אז איך אני אתייחס לאי שוויון? x מינוס 5, אני לא צריך את הערך מוחלט, כי אני יודע שאתה בתחום הזה חיובי, או שווה 0. אני יכול להתייחס לאי שוויון ככה. מתי זה יקרה ש-x מינוס 5, שהביטוי פה יהיה גדול שווה 0? נלך רגע הצידה. מה זה x מינוס 5? גדול שווה 0, x גדול שווה מ-5. בתחום הזה אני יכול להתייחס אליך ככה, בלי ערך מוחלט, ולפתור את האי שוויון. האם הפתרון הוא x קטן מ-8? לא. צריך לזכור שיש תנאי על, תנאי יותר מלמעלה. אז בואו נחבר את שני התנאים. תנאי אחד, נסמן פה 5, ופה 8. תנאי אחד, התנאי למעלה, אמר x צריך להיות גדול או שווה 5, אני מסמן פה נקודה מלאה, שזה מעיד שזה כולל 5. והתנאי השני אומר x קטן מ-8, לא כולל 8. אם אני מחבר את שני התנאים יחד, כי שני התנאים צריכים להתקיים, אי אפשר שתנאי הזה יתקיים וזה לא, כי זה סותר אחד את השני, אז הם מתקיימים יחד בתחום x קטן מ-8, גדול שווה 5. קיבלתי תנאי אחד שנובע מהמצב האחד הזה. נעבור למצב שני. במצב שני, כאשר x מינוס 5
קטן מאפס, שלילי. כאשר הביטוי הזה שלילי, אני יכול להתייחס לביטוי הזה, אם אני רוצה להוריד את הערך מוחלט, להוריד את הסימה של הערך מוחלט, אני יכול להתייחס אליך קטן משלוש. כן? יש לי פה משהו שלילי, ואני לא רוצה את הערך מוחלט, אז אני יודע שהערך מוחלט מוציא אותו חיובי, אז אני אומר לו, אוקיי, אני יודע שאתה שלילי, בוא נשים לך מינוס לפניך, וזה הופך אותך לחיובי. בתחום הזה. בתנאי הזה. מתי זה קורה? מתי x מינוס 5 קטן מ-0, שלילי, כאשר, אי שוויון פשוט, נעביר מינוס 5 לצד שני, x קטן מ-5. זה יקרה בתחום הזה. עכשיו אני יכול לפתור את האי שוויון. מינוס x, מינוס מינוס זה פלוס 5, קטן מ-3. נעביר 5 אגף, עם מינוס 2, ואנחנו רוצים את x, לא את מינוס x, אז נחלק במינוס 1, או נכפול במינוס 1. נקבל פה x ופה 2. מה קורה כאשר אנחנו כופלים או מחלקים אי שוויון במספר שלילי? אנחנו הופכים את הסימן. וקיבלנו x גדול מ-2. האם זה הפתרון הסופי של זה? בסדר? לא. יש פה עוד תנאי שהיה. כדי להגיע לפה, אנחנו צריכים לעבור דרך התנאי הזה. x קטן מ-5, ויש לנו תנאי שני, x גדול מ-2. בואו נחבר את שני התנאים האלה. זה 5, זה 2. תנאי אחד אומר x קטן מ-5. והתנאי השני אומר x גדול מ-2. היכן שני התנאים האלה מתקיימים? הם חייבים להתקיים. אחרת יש פה סתירה. שניהם חייבים להתקיים יחד. בדיוק פה. וזה הפתרון x קטן מ-5 גדול שווה ל-2. זה הפתרון אחד, או פתרון שני זה. כלומר, בתחומים האלה, כל האי שוויון הזה מתקיים. רק מה? לא לשכוח לחבר בין זה לבין זה. בין זה לבין זה מתקיים או ש-X יהיה קטן מ-5 או גדול מ-2, או ש-X יהיה קטן מ-8 גדול מ-5. יש פה משהו שאולי קצת מוזר, כאילו אנחנו מגיעים מ-8 עד 5, כוללים את 5, ואחר כך אומרים מ-5 עד 2. במקום לעשות את זה, בואו נאמר שהתחום בעצם מ-8 עד 2, או מ-2 עד 8, כי זה כולל את 5. אני אסביר את זה בצורה טכנית רק, זה או זה או זה. אז בואו נראה, כאשר או, אנחנו מחברים תנאים של או, בואו נראה, תנאי אחד הוא. מה יש לנו? איפה זה מספרים? 2, יש לנו 5, ויש לנו 8. מה התנאי הזה אומר? בין 5, כולל 5 ל-8, לא כולל 8. מה התנאי הזה אומר? בין 5, לא כולל 5, ולא כולל 2. אז אנחנו רואים שיש לנו רצף בין 8 ל-2. x קטן מ-8 גדול מ-2. למה זה כן כולל את 5? למרות שזה אומר אני לא רוצה 5, וזה אומר כן רוצה 5, באו, כן, מחפשים תחום שמתאים או לתנאי הזה או לתנאי הזה, שאחד התנאים מתקיימים. לא חייב ששני התנאים מתקיימים. שאחד, הנה, בתחום הזה, התנאי הזה מתקיים. בתחום הזה, התנאי הזה מתקיים. ולכן, מפה עד לפה. למה? כאשר x שווה 5, אז יש פתרון לאי שוויון, והוא שייך לאגף הזה. בסדר? זה עיקרון של חיבור בין שני תנאים, שיש ביניהם או. זה הכל, זה השיעור הראשון באי שוויונים עם ערך מוחלט. לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ. ביי ביי, להתראות.